בו קמא דף סמך זין, אנחנו מתחילים בעמוד הקודם למטה. רב יוסף אמר למעלה שייאוש לבד לא קונה, <coughs> והקשה עליו אבייר מהמשנה במסכת כלים. שם רואים שהאורות של הגנב או של הגזלן, המחשבה מטמאת אותן. ואמרנו שמדובר שם באור שהוא עצבה. כוונה שמחליטים להשתמש בו כשולחן. ואז לא צריך מעשה, לא צריך קיצוע. אז איך המחשבה של הגנב יכולה לתת לזה שם של עיצבע? הרי זה לא שלו. על כורחנו בגלל שייאוש קונה. ואמר אז רובן, שאת הקושייה הזאת רבה בעצמו הקשה לרב יוסף, וזה היה קשה להם. 22 שנה לא היה לרבי יוסף תירוץ. עד שרבי יוסף ישב ברישה, שהוא נהיה ראש ישיבה, והוא תירץ. מה הוא תירץ? זה שהגנב חושב לעשות את זה כעצבה, אז יש לזה שינוי השם. ושינוי השם כשינוי מעשה דמי. וכיוון שהיה ייאוש בצירוף עכשיו של השינוי השם, זה סיבה רצינית שזה שייך לגנב. שינוי מעשה מי טעמה, בגלל שהתה מי הזה, זה היה עצים ואשתה כלים. שינוי השם נמי, מעיקר קרא לי משחה, משחה זה סתם אור. ואשתה, קוראים לזה הברזין, הברזין זה העיצבה, בלשון ארמית. שואלת הגמרא, מה עכשיו אתה אומר ששינוי השם קונה? והרי מריש. מריש זה קורה גדולה. דאיקא שינוי השם דמי קרא, זה היה נקרא קישור הקורה. ואשתה שהוא קבע אותה בגג, היא כבר נחשבת תללה, תל תללה כוונת צל, גג. ותנען על המריש הגזול של בנאו בבירה, החכמים תיקנו שנוטל דמם. שהנגזל יקבל מהגזלן את הכסף מפני תקנת השבים. בגלל שצריך להקל על הגנב לחזור בתשובה, אם תגיד לו שהוא יפרק את כל הבית ויחזיר את הקורה, הוא לא ישוב בתשובה. טעמה מפני תקנת השבים. הלאו אחי, משמש אלמלא הרעיון הזה. אז הוא היה צריך להחזיר את הקורה בעין, הדרא בעינא. למה? הרי נשתנה השם. אמר רבי יוסף מריש, לא השתנה השם שלו. גם אחרי שהוא בנוי בגג, שמו עליו. דתניא, על הפסוק ביחזקאל. צלעות הבית, אומרת הביתא, מה זה צלעות? אלו המלטטים. מלטטים רשם או כל מיני נסרים ששמים סביב פתחי החלונות, איפה שרוצים לקבע קורה. והאובים, אומרת הברייתא, מי הם האובים? אלו המרישות. זאת אומרת הקורות, אתה רואה? למרות שזה כבר קבוע בתוך הבית, עדיין מכנים את זה בשם מריש. אז לכן לא נשתנה שמו. רב זיירא אמר, למרות שאולי כן אפשר להגיד שהשתנה השם, אבל שינוי החוזר לבריאתו. בשינוי השם לא היה בשינוי. למרות ששינוי השם זה משהו משמעותי, לא כמו שינוי מעשה. אם רק נשתנה השם, וכשיפרקו את הבית זה יחזור לאותה עמדה, לקורא בלבד, זה חוזר לבריאתו, זה לא נקרא שינוי. אבל מה שאמרנו למעלה, הברזי, שהשתנה שמו לעיצבע, זה לא חוזר. לכן זה שינוי שתופס. שואלת הגמרא, ושינוי השם שאינו חזר לבריאתו, מי היה בשינוי? והרי צינור, עוד מעט נראה מה הכוונת צינור, מעיקר קציצתא ואשתא צינורא, גוש של עץ, שזה היה נחשב בול עץ קציצתא, ואחר כך חקקו והפכו אותו ושינו לו את השם לצינור. ותניא, כתוב באברייתא במקוואות ככה. אנחנו יודעים שמים שאובים פוסלים את המקווה. צינור שחקקו, הוא קודם כל חקק את הצינור, ולבסוף הוא קבע אותו בקרקע, לא בסוף קבעו. אז עדיין שם צינור עליו, והוא פוסל את המקווה. איזה צינור מדובר כאן? או בצינור שיש לו שפה מארבע, מכל ארבעת הצדדים שלו. ככה יש לו בית קיבול. או שרק משני צדדים, והוא פרוץ משני רוחותיו, זה צינור למעבר מים, אבל יש בו גומות כאלה בפנים, שהן עשויות לקלוט את האבנים, את הצרורות שזורמים עם המים. אז לכן יש לו שם כלי. פוסל את המקווה, והוא הופך את המים שיעברו דרכו למים שאובים. אבל קבעו, אם הוא קבע אותו כעץ, בסוף חקקו, אינו פוסל את המקווה. שואלת הגמרא, והיא אמרת שינוי השם מלתאי. אז אפילו קבעו הוא לא בסוף חקקו, כיוון שעכשיו הוא שינה לו את השם. אז נע מלהיפסל, זה שהוא שינה בעשייה זה לא משמעותי ביחס לפסול מקווה. אבל זה שעכשיו יש לו שם חדש של צינור, זה צריך לעשות את המים שובים ולפסול את המקווה. עונה גמרא שייני שאיבה מדרבנוני. וכיוון שזה מדה רבנן הקלו ולא החמרו, לא החמירו בשם צינור כזה שהוא קיבל שם רק אחרי שהוא כבר נקבע. רש"י מביא מה דה רבנן? מה שמיק ונפסל בשלושה לוגים מים שובים מדה רבנן. זאת אומרת מדהורייתא אם רוב הארבעים סאה הם מים לא שובים ומיעוט שובים, אז זה כבר קשה. זה שרבנן החמירו לפסול שאם השלימו את הארבעים סאה בשלושה לוגים מים שובים זה נפסל. זה דין דרבונו. שאתה מראי יחי, אם אתה אומר שמקילין, כיוון שזה דרבונו, נפילו דרי שנמי. גם אם הוא חקק את זה, הוא לבסוף קבע. אומרת הגמרא, את תעמיק את תורת כלי עליו בתלוש. הכא, אין תורת כלי עליו בתלוש. מיתווה. כתוב בברייתא. הגנב והגזלן והאנס. אנס זה שהוא חמסן, שהוא... לוקח בכוח ומשלם. הקדשן הקדש תרומתן תרומה ומסרותיהן מעשר. בוודאי מדובר לאחר ייאוש, אחרת איך הקדשן הקדש וכולי. רואים שייאוש קונה. אמרי עתם היא כשינוי השם, בצירוף עם הייאוש. למה? דמיקור הטיב לה ואשתו תרומה. הקדש, אז מיקור החולין ואשתו הקדש. לכן זה תופס. אומר רב חיסדו אמר רב יונתן מנין לשינוי שהוא קונה שנאמר, ושיב את הגזלה. מה תלמוד לומר, המשך הפסוק, אשר גזל. זה מלמד אותנו. אם כן, שגזל יחזיר את אותו חפץ עצמו. ואם לאו, דמים בעלמא בה ישילומה, כי את החפץ עצמו הוא גנב. הוא קנה. שאת המראה, היי אשר גזל, לא מיותר, אלה למיעוט הגזל אביו. שאינו מוסיף חומש על גזל אביו. שאם אביו גזל משהו, ואבא שלו כבר נשבע לשקר. הבן שירש את הנכסים יצטרך לשלם של קרן, אבל חומש לא, כי כתוב אשר גזל, ולא מה שאבא שלו גזל. עונה גמרא, אם כן יכתוב רחמון ושיב את גזלו. אתה יודע, למעט את גזל אביו. אשר גזל, למה לי? למכתב. שמע מנתרת דווקא כן שגזל, אבל אחרי שינוי הוא קנה. ויהי כדאמרו, אמר רב חיזבא לא אמר רב אלותן, מנה אלה שאינו קונה. שנאמר את הגזלה מכל מקום למרות שהיא השתנתה צריך להחזיר אותה שאת אמרה והכתיב אשר גזל עונה הגמרא זה לא מיותר ההוא מבא מי אליה על גזלו של מוסיף חומש ולא מוסיף חומש על גזל אבי הומ אמרו להם מנין לייאוש אינו קונה כמו שיטת רבי יוסף למעלה שנאמר ועבאתם גזול את הפיסח ואת החולה כיוון שזה נכתב ביחד ב... פסוק במלאכי, אנחנו דורשים גזול דומיה דפיסח, מה פיסח הכוונה שחסר לו רגל? דה ליטא קנטה. כלל, אב גזול דה ליטא קנטה, לא שנה לפני ייאוש ולא שנה לאחר ייאוש. רובה אמר מהכה. שאנחנו ממעטים מהפסוק קורבנו ולא הגזול. שואל רובה איך מדובר אימת? הכוונה שהוא גזל קורבן של חולי. בהמה של חולין, והוא רוצה להקדיש אותה לקורבן. אי למה לפני ייאוש? פשיטה, אי אפשר להקדיש את זה. למה נקרא? אדם לא יכול להקדיש דבר לא שלו. אלא לאו לאחר ייאוש. והתורה אומרת, למרות שאתה חושב שבגלל הייאוש תוכל להקדיש את הקורבן, לא. ייאוש לא קונה, ושמא מינה, ייאוש לא קני, שמע מינה, כך מסכם רובן. אז הגמרא מאוד מתפלאת על זה. ואורו והוא זה שאמר למעלה בדף ס"ו עמוד ב. ואורו והוא דאמר דגזל קורבן דחברי. שמדובר שהוא גזל בהמה כבר שהיא מקודשת. שהבעלים הקדיש אותה. והוא גזל. ורש"י אמר שתי פירושים. שהתורה אומרת שאם מדובר לפני ייאוש והוא מקריב את זה סתם, זה לא עולה לבעלים הראשונים. קורבנו ולא הגזול. או אם מדובר לאחר ייאוש והגזלן רוצה להקריב אותה לעצמו אז אומרים לו שהוא לא קונה בייאוש, למה? כיוון שזה שייך להקדש, הקדש לא מתייאש, כל אחד האיסא בגז ודרחמון האיסא וזה לא עולה לבעלים, לגנב השני, כאילו לאיש השני. אז איך פתאום רובם פה מוכיח שייאוש לא קונה? מבית אמת, חד מני וחד משתי הממרות. רב פופה אמרה, וטעו לחשוב שזה רובד, אבל באמת, אחד רב פופר ואחד רוב. אמרנו במשנה, מידת תשלומי ארבעה וחמישה אינה נוהגת אלא בשור ושא בלבד. שאתם מראה והמי אלף שור שור משבת. הרי למעלה למדנו במשנה, שלומדים שור שור משבת לחסימה, לומדים חמור חמור לפריקה וטעינה, לומדים בהמה לכלאיים, שהכוונה היא לבהמה חיה ועוף. מה להלן בלכות שבת חיה ואופקה יוצא בהן? גם בהם אסור לעבוד בשבת. אף כאן חיה ואופקה יוצא בהן. אמר עובר, אתה יודע למה? אמר קרא שור ושה, שור ושה שני פעמים. כתוב ככה. כי יגנוב איש שור או שא, וטווחו או מחרו, חמישה בקר ישלם תחת השור, וארבע צור תחת השא. אז כתוב פה שור ושה, שור ושה שני פעמים. זה מלמד ומדגיש, שור ושא אין מידי אלו. שאית המראה עמרי, הי מיתר, מי, בוא נבדוק מה מיותר. מי אילי משור ושא דסייפא מיתר, שמה? דניך תבך המונה, כי גנובי אי שור ושאו טווחו ומחרו. חמישה בקר ישלם תחתיו וארבע צאן תחתיו, אי אפשר לכתוב ככה. אלא ואי כתב אחמונה אחיה ואמיניה, באי שילום בתשעה לכל אחד ואחד. מי שגנב שור וטבח או מחר, ישלם ארבע שור וחמש שברים וארבע צאן תחת אותו אחד. וכתבו תחתיו, תחתיו, ומה תגיד? חד תחתיו מיתר, להגיד, שתחת 1.4 ותחת 1.5 ולא 9, זה לא מיותר. ההוא מתבוא יעלה לדרשה אחרינה דתניא. יכול גנב שור שווה מנה, לשלם תחתיו, איזה נגידים כל מיני שברים כאלה מסכנים שבקושי שווים. תמוד לומר תחתיו, תחתיו. היינו, שהוא ראוי לעמוד תחת השור המקורי. אלא, השור והשה של הסייפה לא מיותרים, אז אלא שור וסדר רי שמייתר, שמה אנחנו מציעים? נניח טבח המוני כי יגנוב איש. מה הוא גנוב? לא צריך לכתוב. וטבחו ומחרו. חמישה בקר ישלם תחת השור, וארבע צאן תחת השא, אז אתה מבין מה הוא גנב. עונה הגמרא היכא טבח מוני אחי אב ואמיני עד גניב טריי. וטבח להוא. עונה הגמרא לא, אתה לא יכול לחשוב ככה, למה וטבחו כתיב? לך לשון יחיד. עדיין אומרת הגמרא ואימי עד גניב תרוויו ומזבין להו את שניהם אז גם על זה הגמרא עונה לא הוא מחרוקתיב לחד אומרת הגמרא ואימי אב ואמיני עד גניב תרי וטבח חד ומזבין חד לא אומרת הגמרא גם זה לא יכול להיות אי אפשר לחשוב שצריכים גם למכור וגם לטבוח אחד כי או מחרוקתיב אוקיי אבל הקטי אב ואמיני עד גניב תרוויו שהוא יגנוב גם שוב וגם שא ותביך חד ומשער חד או מסבין חד ומשער אחד, אבל אם הוא גנב אחד וטבח אותו, לא נדע מה הדין. אז אם כן, השור והשא של הרי שלא מיותרים. אלא מה מיותר? אלא שור דה סייפה וסא דה רי הם מיותרים. למה? דניך טבח המון, כי גנוב איש שור וטבחו ומחרו חמישה בקר שלם תחתיו. רוצים לכתוב תחת השור. וארבע צאן תחת השבע, אז מפה תבין שהוא הדין, שהוא גנב שא. שור דסעיפה וסדרי A של עמלי, שמאמינה להדגיש לנו שור וסעין, מידי אחרינה, לא משלמים עליהם כפל. עד כאן דף סמ"ר זי.